אנשים שלקחו. זה נראה לי השומרים. לא, לא, שומרים מסומנים. אתה יכול לברוח משם? כן, כן. תברח משם עדיף. יש לי שוקו, אני על עץ. היה אפשר לקחת אותה, וכנראה עד שהגענו כבר לקחו אותה מישהו אחר. יש פה צעדים. הם מחפשים אותי, אבל תגידי, אני יכול לזרוק בעץ שוקווי? לא. אי אפשר, נכון? אבל אי אפשר אחרי. אבל הסתבכתי, איך אני רואה? חכה שיהיה לך עוד פעם איזה טיל. תברח משם. אין לי טיל, זה עם שוקווי. אוקיי. אני אבוא עם אותו רגע. תן לי דקה, אני אביא לך אותו. מה תביא? אני אבוא עם אותו. איך זה עוזר לי? אתה תרד מהעץ ותבוא לאוטו. אז נמצא לך כבר מדקיט, נמצא לך דברים. אתה לא תמות אם תיפול מעץ. אתה יכול גם לרדת מעץ בכלל בלי לקבל פול דמג' אם אתה עושה את זה לאט. כן. אני מנסה. רק תעשה את זה מהר, כי יורים עליי, אחי. הם פוצצים לי את האוטו. איפה אתה? אני לא... אתה יודע מה? לא, אל תירד, אל תירד, אל תירד. בוא, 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 בוא. אחי, יש פה זה. כן, כן, קח לך ובוא. בוא, כי הם יורים לי על האוטו, אחי. יש בהמשך לי משהו יותר טוב. מקווה שזה יישאר סגול. מסוכן לעמוד ליד זה. כן. במקרה, הכינו אותי מראש. אלא אני לוקח גם בלון, אחי. מה אתה אומר, אני אקח בלון? אבל זה רק אם גם לך יש בלון, אחרת זה סתם יפריד אותנו. יש לך זה בלון. זה זה נחמד, זה לא משנה. On the bag, on the bag, זה טוב. איך תיקח, אחי? יש פה מכל טוב? יש פה... אולי מכל טוב, אבל יש. בוא, גם צריך להחליף אותו. נלך להחליף אותו. שעכשיו טריידים על רכבים. איפה? אתה צריך חרב של ג'די? אתה צריך חרב של ג'די? כן, יש לך? יש פה. שמילו ישראל. זה לב דבר. חזרת עם חרב של ג'די, עכשיו אתה מטורף. עכשיו אני משוגע הכל עוד. בוא נעשה קודם כל את הטרייד ברכבים. אני רואה יש פה טרייד רכבים של פלומול סיקסט. פה החלף ישן בחדש.
קח לך פה רכב, אחי. קח לך אישה, תשנה גישה. רק אל תתנגש בי. אין לי ביטוח. מה יקרה? ליה. יש, קניתי, יש גבינה צהובה ויש בגט. אם את רוצה. יכולה לחתוך לך מהבגט ולאכול מגבינה צהובה אם את רוצה. אמרתי, את יכולה לחתוך לך מהבגט ולאכול עם גבינה צהובה אם את רוצה. זה רעיון טוב, לא? אתה אוהב את האור הזה? ליה, למה גאלה אמרה לי שמחר אתם אמורים ללמוד בזום? גאלה אמרה לי שאתם אמורים ללמוד בזום, לא? שידוע לך? כן, מחר גם אתם בזום. גם אצלנו מחר בזום. הנה, גם עדי, חבר שלי, אומר לי שגם אצלם לומדים בזום מחר. כולם מרגישים? נו, יופי לי, אז אולי גם תפספסי את ה... תפספסת את זה שאמור להיות מחר לימודים בזום. פיצצת אותי. אני לא פיצצתי, זה אתה פיצצת. עכשיו זה אתה. מה, מה, מה? אני אמרתי לך מה שרציתי להגיד ולא שמעתי תשובה. חשבתי שאולי את לא יודעת, ועכשיו שאמרת שכבר פספסת את הזום, אז אני יותר חושב שאולי את לא יודעת. כן, היו כותבים. זיפו זיפו בורו מהר. כן, האמת שאני לא זוכר שכתבו שלום שלא יודעים על זה. שפן בשיח? כן, אחי, עולה משחק אחרון. נעשה לקחת את הרויאל. תן להיות שפן בשיח, אתה אומר. כן, אחי, נגמר היום הזה. עברנו עוד יום מטורף, יאללה. מה מאפיין את השטח האחרון? הרבה בלגן. הרבה בלגן. היו אירוע. לא, אחי, נשב שם באיזה שיח שם. בואו נחפש ראשונים שיח לשבת, שלא נהיה אחרונים להיכנס. שלא נהיה אחרונים בשיח? כן, כי אחרי זה נשארים רק המקומות המאפנים. אלה יהיו אחרינו כבר. והם פספסו את הרכבת. אנחנו הכי באים, תופסים מקום שורה ראשונה. רק האבנים היו קצת מעצבנות.
אבל הנה, אם פה נגיד יש שיח ואין, אז זה היה נחמד, אבל אין שיח. בסדר, אנחנו בינתיים פה. אין לך את הזה של הקרח בטעות, נכון? לא, לא, לא לוקח דברים כאלה. היינו יכולים לעשות קיר משמאלנו. לי זה לא חזק מדי. מה שאת שומעת. לא? טוב. איך היה צריך עכשיו את הקיר הזה של הקרח, אחי? טוב, יש לנו מכונית, גם טוב. חמש, אחי, זה שלוש קבוצות, שתי זוגות, שתי זוגות, ויחידין היחיד. היחיד שם, אחי, אם יש לך סנייפר? יש לי גרנייד לאנשר. איפה הם, אחי? הם שם. מה זה רובוטי? מה הוא עושה בתוך הסופה? אחד המנוסר? תיבר, אחד עם סנייפר אחי, תיבר. אחד עם סנייפר אחי, לא אביא לך סנייפ. מביא לך סנייפ גמרנו. אחד עם סנייפר אחי. לא, לא. עכשיו הם יקפצו עלינו. לא, לא מגיעים לפה. יש לך חיים? מה, אין לך כלום? כלום. אחי, תחי. יהיה בריא וחזק. תיזהר. אוי, עם הסנייפר. חכה רק לפנק. חכה, חכה, בוא נעשה את זה חכם. לא מפוצצו את האוטו. את האוטו לא מפוצצים, האוטו פה. לא. הם עלו יותר למעלה. טוב, אין לי יותר לתת, אחי. שמעתי, איפה הזון? הזון איתם. יש לך חרב של ג'די, בוא נקפוץ רגע מפה. מה זה חטף? אוגמנט? אוגמנט, כן. אנחנו צריכים ללכת עם החרב של ג'די ו... ולהדוף, כאילו, ולקפוץ, ולנסות לשגן, כאילו, כמה שיותר. נסה לה להתחבא פה מאחורי הדבר הזה. קפוץ עליהם עם הטיל, יש לך טיל? אני קופץ עליהם עם הטיל, אחי. אין לי טיל, אחי, אין לי טיל. אין לי מה להפיד, אני קופץ עליו עם הטיל. איפה הם? זרקתי אחד מהם לזון, אחי. זרקתי אחד מהם לזון, יש מצב, הוא מת גם. תשאר איתי, תשאר איתי. אהבתי אותו לזון, אחד מת, אחי. הוא מת, הוא מת, אחי, הוא מת. רק חבר שלו נשאר, הוא מת. יכול להיות רגוע, הוא מת. אחד מת, אין מצב שהוא שורד את זה. הנה. קופץ עליו עם הטיל, קופץ עליו עם הטיל, אחי. ג'י-ג'יז, אחי, ג'י-ג'יז. ג'י-ג'יז. יפה, יפה. ברגע שאחד אף לזון, הרבה יותר קל לשחק. כן, שמה זה היה טוב שאהבתי.